הנה. או אליי. הנה, מפה. הנה, אני לוחץ פה, בחיבורים וזה מפסיק. כל האוויר יוצא החוצה. בוא נמשיך הלאה. זה מולך פה, חיבור פרוביזורי של אקדח אוויר. חיבור פרוביזורי שאסור לעשות אותו. שימו לב על השעון, בצבע אדום. עכשיו אם המסעית הזאת מתחילה לעלות באש, חצי מדינה אנחנו סוגרים בגלל רשלנות של הנהג שהוא לא בדק את המטף. בדיקת אוטובוס לפני תחילת שנת הלימודים. מנורת כרית אוויר בצבע אדום, דולקת קבוע. SRS, כמו שאנחנו רואים. כריות אוויר, רפידות בלם. תראו את הכיסא פה, מפורק. תראו את הכיסא פה, תראו פה את הכיסא מפורק לגמרי, מפורק לגמרי. הנה עוד כיסא, תראו את הכיסאות, תראו את הכיסאות איך הם מפורקים. תראו את הכיסאות. נהג, ראית את הכיסא פה? נפל, זה יכול להיות פה נוסע שיפול על הרצפה. הנה עוד כיסא מפורק, כל הכיסאות פה שבורים. הנה עוד כיסא שבור, מה זה? נהג, יש לך שלוש כיסאות שבורים, מפורקים. אתה לא מסיע נוסעים, הרכב הזה מסוכן ויורד מהכביש. בקלית, שבורה, כמו שאנחנו רואים פה. שמו נייר דבק.